אני שמחה לקיים שיחה מקצועית מטעם עמותת עתיד, עמותת הדיאטנים והתזונאים בישראל, בנושא נייר העמדה על תיסוף של ויטמין D, להפחתת סיכון לדלקות אקוטיות בדרכי הנשיבה במהלך מגיפת הקורונה COVID-19. יש לנו העונג להיות עם פרופסור אהרון טרואן מבית הספר למדעי התזונה באוניברסיטה העברית בירושלים, עם פרופסור צופיה איש שלום במרכז המחקר האנדוקריני במרכז הרפואי לין בחיפה, עם פרופסור רונית אנדוולט, מנהלת האגף לתזונה במשרד הבריאות. הרקע לשיחה הוא נייר העמדה שפורסם לאחרונה על ידי פרופסור אהרון טרואן, יחד עם פרופסור צופיה איש שלום ועם פרופסור בס דוסון היוז מאוניברסיטת אפילו בארצות הברית. באמת, ואני פונה אליך ראשון, פרופסור טרואן, האם תוכל לסכם לנו בקצרה את עיקרי נייר העמדה הזה? כן, עם פרוץ המגפה אנחנו עשינו סריקה אחרי התייעצות עם פרופסור אנדוולט, יחד עם תלמידי בית הספר לתזונה, לנסות לראות קריאה ראשונית בספרות ולזהות אם יש ראיות מבוססות לטיפול תזונתי זה או אחר, או קשר של מרכיבים תזונתיים אלו או אחרים, עם סיכון לדלקות בדרכי הנשימה, שדומות למגפה שבאה עלינו. החומר המרשים ביותר היה מטה-אנליזה של 25 מחקרים קליניים מבוקרים בשימוש בויטמין D או תיסוף בויטמין D למניעה של דלקות אקוטיות בדרכי הנשימה. הממצאים הראו ב-Pooled Individual Data Meta-Analysis, כלומר לקחו את הנתונים הפרטניים של כל החולים באותם 25 מחקרים ב-15 מדינות בטווח גילאים מאוד רחב, וראו שיש הגנה מתונה מפני התפתחות של הדלקת בקרב החולים, וכשעשו את הניתוח לפי תת קבוצות, ראו שאותה אוכלוסייה שהייתה חסרה בויטמין D או גבולית, ברמות של פחות מ-25 ננומולר, זכו להגנה על ידי התיסוף, באופן מאוד משמעותי, ירידה של כ-70% בסיכון לתחלואה. אנחנו, מעבר לזה, הם ראו שהתיסוף הוא בעצם השלמה של רמות ויטמין D, לא שויטמין D ימנע הידבקות, או שויטמין D איכשהו באופן מסתורי יגביר את הפעילות של מערכת החיסון, אלא מניעה של כשל של המערכת כתוצאה מחוסר. במדינת ישראל אנחנו יודעים מהעבודות האחרות שאנחנו עשינו, שיש מחסור בקרב כ-80 או 70% מהאוכלוסייה. משמע, הנושא של רמות ויטמין D ושימור שלהם הוא נושא שמוכר כבר כבעיה של בריאות הציבור, וההתמודדות בתיסוף יכול לשפר את הסטטוס, ואם יש בזה להועיל, אז אנחנו המלצנו וחשבנו שראוי לנקוט בהמלצה כללית לציבור, להשלים את רמות הויטמין D כדי בשאיפה לשפר את התוצאים. בזמן רגיל אנחנו היינו מצפים לעשות ניסוי קליני מבוקר, זה לא ריאלי תחת התנאים של המגפה, והסיכון הוא מאוד נמוך, כל עוד לא משתמשים ברמות או מינונים גבוהים מעבר למומלץ. אוקיי, זאת אומרת, המחקר או המטה-אנליזה לא הייתה, לא היה ניסוי מדעי מחקרי, אבל אתה אומר, גם לאור הממצא שיש לנו deficiency, מחסור במדינת ישראל, למרות שזאת מדינה שטופת שמש, ואנחנו לפחות לפי המלצות של משרד הבריאות, נדבר אחר כך עם רונית על זה, כן ממליצים על לחשוף את המרפקים או את הידיים 20 דקות ביום, עדיין יש לנו הרי מצב של מגיפה של חוסר של ויטמין D, ואתה אומר, אנחנו יכולים להשתמש גם בממצאים של המטה-אנליזה וגם על סמך המצב במדינת ישראל, ולתת תיסוף ללא בדיקה. זאת אומרת, זאת המלצה של הנייר, אני מבינה. במצב הנוכחי, כן. אני רק הייתי אומר שזה לא מדויק להגיד שזה לא על סמך מחקרים. המטה-אנליזה היא ניתוח של סך כל הראיות שיש מכלל המחקרים הקליניים המבוקרים. זאת אומרת, ראיות ברמת מהימנות טובה, הסיבה לספק זה שיש הטרוגניות מסוימת. הבנתי. במינים, הרצות שהם בהם הם השתמשו, ובתוצאות של המחקרים, ולכן כשעושים את הסטטיסטיקה על כולם, עדיין צריך לקחת בחשבון שיש סברות
שונות שצריך לבחון אותן באופן מחקרי, כדי להגדיר מדוע ניסוי זה הצליח וניסוי אחר לא הצליח מבחינת המניעה של הזיהומים. אוקיי. ואני פונה, תודה רבה, ואני פונה לפרופסור צופיה ישלום, שהיא מומחית בעל שם עולמי בתחום של ויטמין D, ואם את יכולה לספר לנו ככה בקצרה על הוויטמין, מה החשיבות שלו, מה היתרונות של לקיחה יומיומית, האם יש סכנות בלקיחת ויטמין D ככה, ברמות האלה או ברמות אחרות? אז הנושא של ויטמין D הוא עבר הרבה תהפוכות. ויטמין D בעצם נוצר בחשיפה לקרניים אולטרסגוליות בשבועות הלא מומלצות על ידי רופאי העור. זאת אומרת, יש לנו פה התנגשות מסוימת, אם כי כמות החשיפה שנדרשת היא לא גדולה, אבל היא שונה מאדם לאדם. לכן ההמלצות שאנחנו גיבשנו הן המלצות כלליות שלא מכסות את כל השונות. למשל, אנשים עם BMI מעל 30, וזה אנחנו הראינו גם בעבודה של, בדוקטורט של סיגל טפר שנעשה בהדרכתי, הם זקוקים למינונים גבוהים פי 2, לא משנה הגיל, כדי להגיע לרמות יעד. עכשיו, יש ויכוח גם לגבי רמות יעד. בזמנו, קודם כל במדינת ישראל, ואולי הגיע הזמן לטפל בזה, יש שימוש בשני סוגים של יחידות. לפעמים אפילו באותה קופה, אם אתה נמצא בצפון, אתה תקבל בננוגרמים למיליליטר, בצפון הקיצוני, אם אתה נמצא יותר למרכז, אתה תקבל בננומולים. זה יוצר בלבול ברפואה הראשונית. במקום לאמץ סוג אחד של יחידות, שיהיה אחיד ושיהיה ברור לכולם מה הנורמות, צריך להסתכל. אז מכבי מאוחדת לאומית זה יחידות בננוגרמים, כללית לרוב בננומולים, להפוך מסוג אחד לשני זה להכפיל ב2.5 את הננוגרמים. עכשיו, זה לא נראה מסובך, אבל זה מיותר וזה מטריד. רמת היעד ורמת הסיכון. הרמות המסוכנות זה מתחת ל-12 ננוגרם למיליליטר. זה חסר אמיתי. רמות היעד שלנו זה לעבור את ה-20 ננוגרם למיליליטר. עד עכשיו לא היו מחקרים שהוכיחו יתרון כלשהו כאשר עברו את ה-30 או 40 ננוגרם. ההפך, מחקרי המסע באוכלוסייה עם רמות תקינות, מתן של מנות גבוהות, לא מאות, של 2,000 יחידות בסך הכל לכולם, כמו מחקר הויטל או Health ABC שטרם מסתיים, אבל בויטל ובקלגרי סטאדי, לא ראו שום יתרון, ואפילו בקלגרי סטאדי ראו חיסרון, ויש מאמר מערכת של רוז'ה בויון, שאני גם שיתפתי, אני חושבת, את פרופסור טרואן במאמר הזה, להראות שלדחוף לרמות גבוהות ממש לא מומלץ. זאת אומרת, המטרה שלנו זה להגיע לרמות היעד, להסתובב אי שם בין 20 ננוגרם למיליליטר ל-36 ננוגרם למיליליטר, בין 30 ל-85 ננומול, בין 50 ל-85 ננומול פר ליטר. אפילו אותך אני רואה זה מייגע. המינון היומי, שאנחנו מדברים על מינון יומי, אנחנו גם רוצים לתת בסוג של הזהרה לציבור, האם ה-upper limit, המינון הגבוה הוא 4,000 יחידות בינלאומיות, האם יש... המינון הגבוה הוא 4,000, אבל רוב האנשים לא זקוקים ל-4,000. אנשים במשקל תקין, אם ייקחו 1,000... אני רוצה לעבור לפרופסור רונית אנוולט, מנהלת אגף התזונה במשרד הבריאות. משרד הבריאות הוציא את ההמלצות בהתאם לנייר עמדה הזה. מה ההמלצות, אם את יכולה בקצרה, באמת מה המשמעויות התזונתיות הקליניות מבחינתך? קודם כל, חשוב לזכור שאנחנו מדברים על תזונה, דבר ראשון, לפני שאנחנו מדברים על תוספים. מה שחשוב לנו בעיקר זה שאנשים יאכלו בריא, תזונה מאוזנת, בהתאם למצבם הבריאותי. אם הם בריאים לגמרי, גם אם הם בריאים וכרגע חולים בקורונה, ואין להם מחלה כרונית נלווית או איזשהו גורם סיכון, חשוב מאוד שיקפידו להמלצות התזונתיות הלאומיות שלנו, שמופיעות כמובן באתר ואפשר להוריד אותן, שזה בעיקרון של התזונה הים תיכונית,
שזה פירות וירקות, קטניות, דגנים מלאים, גוזים למיניהם, שקדים, ומעט מוצרים מהחי, מוצרי חלב ותחליפיהם וכו'. אבל מה של הנושא של הויטמין B, וההצטרפות שלנו להמלצה לקחת את זה, היא באמת, כמו שנאמר על ידי קודמי, הנושא של חסר של ויטמין D מאוד מטריד אותנו, והוא באמת שכיח מאוד באוכלוסייה, ומאחר ויש עדויות שיש יכול להיות קשר מגן, גם מפני מחלות ויראליות שבקריות, אז חשוב היה לנו מאוד להדגיש את זה, ובמיוחד כאשר אנחנו יודעים שהאוכלוסייה המרכזית שחשופה כרגע בישראל למחלת הקורונה, זה האוכלוסייה המבוגרת מעל גיל 65, ואוכלוסייה שמשתייכת למגזר החרדי ואולי המוסלמי, שהם יותר מחוסים ופחות חושפים את הידיים שלהם לשמש, אבל צריך לזכור שההמלצה שלנו הייתה שמי שיכול לחשף לשמש, שיעשה את זה, ולא כל אחד כמובן גם ייקח ויטמין D, ואנחנו יודעים שבפועל בין ההמלצות שלנו ליישום יש הרבה פעמים פער, ומי שיכול כן להיות בשמש 10 דקות, אז שיעשה את זה, שזה גם חשוב. עוד דבר שאני רוצה להגיד, זה ששירות המזון במשרד הבריאות מקדם באמצעות מכון התקנים, ההשערה של החלב בויטמין D, שזה קצת התעכב לאחרונה בגלל כל מיני עומסים, אבל אני מקווה שזה גם יצא לפועל בקרוב, ואז גם המזון שלנו יהיה מואשר בויטמין D, ואז אולי יהיה פחות צורך לעשות תיסוף באמצעות לקיחת תוסף תזונה. אני רוצה לחזור אליך, פרופסור טרואן, האם יש עוד דברים שתרצה להוסיף ככה כדי לסגור את כל הנושא של נייר העמדה, אם יש איזה קבוצות מיוחדות שצריכות לקבל התייחסות מיוחדת, אני אשמח ככה למילות סיכום שלך. תודה. קודם כל אני רוצה לברך על היוזמה וההחלטה של משרד הבריאות להשאיר את המזון בויטמין D ולהשאיר את החלב בויטמין D לסידן, מאוד חשוב שזה יקודם. הדוגמה הזו של השאלה לגבי הסטטוס הצלמתי של האוכלוסייה ושל האפשרות שיש לזה השלכה על בריאות הציבור באופן מקיף, ולא רק בהיבט של בריאות השלד והעצמות, מאוד מאוד חשוב. זה חשוב במיוחד, אנחנו אלינו את נייר העמדה, בין השאר משום שההגבלות על תנועה יציאה, שמירה 100 מטר מהבית ושמירה על ההקפדה על הישארות בבית מונע מאנשים לצאת השמש באופן תדיר, ולכן יש חשש שתהיה ירידה נוספת בסטטוס ויטמין D באוכלוסייה. אבל הייתה עוד סיבה להוצאה של הנייר ולניסוח שלה כמו שניסחנו. דנו רבות בזה גם עם צופיי שלום וגם עם Best Stars in Views, שהיא מבחירות החוקרות בעולם, ודיברנו גם עם האדם החוקר הראשי של המטאנליזה ועם מומחים אחרים. יש חשש בעידן של פאניקה מפנדמיה, שאנשים יאחזו בכל מיני תרופות שווא, ובהמלצות שהן שגויות. אנחנו ראינו אפילו בספרות המדעית שהיא לכאורה עברה סיקור עמיתים, peer review, המלצה לתסף במינונים מאוד מאוד גבוהים, הרבה מעבר ל-upper limit. כך שגם מדענים טובים יותר וטובים פחות, לא חפים מהטיות ומרצון להמליץ על תרופות פלא. המצב הוא לא שויטמין D הוא תרופת פלא, ואנחנו רצינו שתצא הודעה מוסמכת, ואנחנו שמחים על כך שמשרד הבריאות נענו לאתגר, והגדירו מינון שהוא סביר, שהוא ידוע כבטוח, ושהוא לא יוביל באופן מהותי לסיכון לאוכלוסייה. יופי, אז רק אני אומרת שמה שנותר זה רק לקחת את הנייר העמדה הזה, ופשוט להטמיע אותו במיוחד בקרב קשישים אולי, בכל המוסדות של בתי אבות, שבאמת אנחנו רואים עלייה בתחלואה במגזרים האלה, באזורים האלה, באמת לקחת את זה, פשוט להטמיע את זה, איפה שהתחילו את זה. יש רק הערה אחת לעניין הזה, אם אפשר. כן, בבקשה. אז, וכמובן, צריך להיות פה שיקול דעת קליני. ההמלצה הגורפת של מתן של 800 או חשיפה לשמש, היא טובה לאוכלוסייה הכללית. יש אנשים שזקוקים למינון גבוה יותר כדי להיות מאוזנים, בעיקר השמנת יתר, ובעיקר אנשים עם שונות ב-25 הידרוקסילז, שזה אנחנו לא בודקים את ההידרוקסילז, רואים רק את הרמה שהיא יוצאת נמוכה. כנראה זה שכיח באוכלוסייה ערבית למשל.
אז okay. צריך להפעיל שיקול דעת, המלצה לכל האוכלוסייה, אלה שהוזנו במינונים גבוהים יותר, שימשיכו כך. אני רוצה עוד מילה, לכם. עמית, רגע, כן. עמית, שנייה, מילה אחת להגיד רק, שחשוב לשים גם את הדברים בפרופורציה, זאת אומרת, ויטמין D זה מאוד חשוב, אבל זה לא הרכיב התזונתי היחיד החשוב, והתזונה מאוד משפיעה על המערכת החיסונית, ואנחנו יודעים שמערכת חיסונית חלשה, עושה את ההבדל בין חולה קשה לחולה מונשם, לחולה שנמצא במלונית ומשתחרר הביתה עם סימפטומים הרבה יותר קלים של קורונה, במיוחד אנחנו רואים את זה אצל קשישים שמדורדרים מבחינה תזונתית. אז סטטוס תזונתי מאוד חשוב, ויטמין D זה חשוב, אבל זה לא הדבר היחיד, שזה מאוד חשוב. אז הנה, יש לנו נושא, יש לנו נושא לזום הבא, ולא מאוד איתי מוכנה. תודה רבה לכולכם, אני מודה לכם על זמנכם, ושנהיה בריאים. אמן. תודה רבה. תודה.